תסווה את בני ישראל, יש הסבר של אור החיים, תסווה לשון סבתא. נשמה של משה רבנו הולכת בסבתא, מתקשרת לכל אחד מבני ישראל שלומד תורה לשם שמיים. או מאירים את העיניו. בגמרא כתוב, משה ישפר לך אמרת. אז יש הסבר כזה, כל מי שכוון להלכה באמת, יש לו ניסוס ממשה רבנו שמסייע לו. אתה תסווה, תלך בסבתא בני ישראל. יש עוד פסוק אחר שפירשו אותו ככה, כי מלאכה יסובי לך לשמורך בכל דרכיך. בגמרא ברכות מ"ג כתוב, אדם שהולך בלילה, מקום ככה חושך ואפלה, יכול להנצח על ידי השדים. אבל אם יש שניים הולכים ביחד, רואים את השד, אבל לא מזיק להם. נראה ולא מזיק. אם יש שלושה, לא נראה בכלל, בורח מהם. עכשיו אם אדם הולך לבד, אבל הוא צודק שיש מלאכים שומרים אותו, כי מלאכה הוא יסוביל לך. שני מלאכים שומרים אותך, נעשים לך סבתא, יסוביל לך. אתה כמו, אתה הולך עם שניים, שלושה יש פה. ואז לשמורך בכל דרכיך. אפילו אתה הולך לבד, אפילו אחרי אתה שמור, אתה מוגן על ידי המלאכים. לשמורך בכל דרכיך ראשי תיבות לבד. אפילו אתה הולך לבד, אל תפחד. אם אדם בוטח בכל יתברכו, שום דבר לא יכול לפגוע בו.